תשמרי עליי. תשמרי עליי מפני החלטות גרועות, תשמרי עליי מפני דברים רעים, ותשמרי עליי מפני עצמי. תשמרי עליי שלא אשקע בחשיכה. מישמיש, אני אוהב אותך. צ'וקי, זה אריאל. אתה הפכת אותי לאבא. אתה הפכת אותנו למשפחה. אתה לימדת אותי מה באמת חשוב בחיים ועל אחריות. ביום שנולדת אני בגרתי ברגע אחד בזכותך. אתה לימדת אותי כל כך הרבה על עצמי ואני רוצה להגיד לך תודה. אז תודה, אהוב שלי. אריאל, אני מקווה שאתה לא כועס עליי שלא הצלחתי להגן עליכם כמו שצריך ושלא הייתי שם בשבילכם. אני מקווה שאתה יודע שחשבתי עליך כל יום וכל דקה. אני מקווה שאתה נהנה בגן עדן. אני בטוח שאתה מצחיק את כל המלאכים עם השטויות והחיקויים שלך. אני מקווה שיש מלא פרפרים שאתה יכול להסתכל עליהם כמו שעשית בפיקניקים שלנו. צ'וקי, תיזהר שאתה יורד מהענן, שלא תדרוך על טוני. תלמד, כפיר, את כל החיקויים שלך ותצחיק את כולם שם למעלה. אריאל, אני אוהב אותך. הכי בעולם, תמיד בעולם. ממש כמו שאתה היית אומר לנו. פופיק, זה הכינוי של כפיר בבית. לא חשבתי שהמשפחה שלנו יכולה להיות יותר מושלמת, ואז אתה באת ועשית אותה עוד יותר מושלמת. אני זוכר את הלידה שלך, אני זוכר שבאמצע הלידה המיילדת עצרה הכל. אמא ואני נבהלנו, פחדנו, חשבנו שקרה משהו, אבל זה היה רק כדי להגיד לנו שיש לנו עוד ג'ינג'י. אמא ואני צחקנו ושמחנו. הכנסת עוד אור ואושר לבית הקטן שלנו. באת עם הצחוק והחיוך המתוק והכובש שלך ואני התמכרתי בשנייה. אי אפשר היה שלא לנשנש אותך כל הזמן. כפיר, אני מצטער שלא שמרתי עליכם טוב יותר. אבל חשוב לי שתדע שאני אוהב אותך מאוד, ואני מתגעגע אליך מאוד. אני מתגעגע לנשנש אותך ולשמוע אותך צוחק. אני מתגעגע למשחקים שלנו בבוקר כשאמא הייתה מבקשת שאני הולך לעבודה. כל כך אהבתי את הרגעים הקטנים האלה והם חסרים לי היום יותר מתמיד. כפיר, אני אוהב אותך הכי בעולם, תמיד בעולם. יש לי עוד המון דברים להגיד לכם, אבל אני אשמור אותם כשנהיה לבד.